שלוש שנים אחרי שניסו לרצוח אותה, איילה שפירא עדיין עוברת טיפולים רפואיים ובמקביל נאבקת יחד עם הוריה כדי לא לאפשר סלילת כביש לכפר המחבלים, הכתבה של טל מאיר. איילה שפירא אוהבת לצייר. ביום חמישי עברה ניתוח נוסף בידה הימנית ומאז היא בבית. בינתיים היא מאיירת ביד שמאל. זה תחלות אני גאה בעצמי כי הצלחתי לצייר את החיג'אב כמו שצריך, דאשכרה אני רק מבד. איילה נעמה בקיץ האחרון באיחוד האירופי, שם סיפרה בהתרגשות על המחבלים שניסו לרצוח אותה ואת אביה, כאשר היו בדרכם הביתה לשכונת אל מתן, שבמעלה שומרון. עם מי אתה נמצא עכשיו? עם הבת שלי. עם הבת שלך? אתם בסדר אבל לא נפגעתם? אנחנו נפגענו מאוד, קביעות אני לא יודע באיזה דרגה. המחבלים השליחו לעבר המכונית שבה נסע עם אביה בקבוק תבערה, היא נפצעה קשה מאוד בחביות בכל גופה. זה מה שאמרה לנציגי האיחוד האירופי. המחבל, בסדר, הוא חייל, אוקיי? זה לא, אין לי שום דבר נגדו אישית. זה מלחמה, זה עם שהוא נגדנו, בסדר? זה עם נגד עם, זה לא בודדים. איילה ובני משפחתה זועמים ומנהלים בימים אלו מאבק נגד הכוונה לסלול כביש שמחבר בין הכפרים אזון לשטחים החקלאים בשמורת נחל קנה, כביש שאמור לשמש את הפלסטינים. הדרך הזאת מחברת אותנו בדרך אחורית לאזון. אזון זה מעבר לזה שזה הכפר שממנו יצאו שני המחבלים שלנו, זה גם הכפר שמוציא הכי הרבה פיגועים בגזרה. ועכשיו יש לו בעצם גישה נוחה במכונית, בלי שום בידוק ביטחוני, לתוך הבתים שלנו. כביש הגישה לאל מתן נסלה לאחר הפיגוע שבו נפצעה איילה. במקום ממנו ברחו המחבלים, נסלל כביש פלסטיני חדש שמחבר בין הכפר אזון לשטחים החקלאים שנמצאים בשמורת נחל קנה, וחוצים את כביש הגישה לאל מתן. מעקה בטיחות מגיע עד לכאן. תמרור זרו כאן. מקום שלא היו אמורים לעבור ברכבים, פשוט סידרו בו מעבר לרכבים. זה הכל. בני משפחת שפירא פנו לצהל ולמינהל האזרחי, בתקווה שתשונה ההחלטה לסלול את הכביש. בינתיים, בעקבות המחאה, העבודות הופסקו. המאבק הזה שוב מחזיר את משפחת שפירא לפיגוע הקשה, שמלווה אותם בכל יום כבר שלוש שנים. לפעמים אני פשוט עוברת, לא, זה לא שם לב לכלום. לפעמים אני רואה כאילו מבטים וצברים כאלה. אבל כשבן אדם שבא לתקן את המסגנים באולפנה שלנו, אוקיי, עבר על יד והייתי ממסכת לחץ, והוא אמר, את כבר מוכנה לפורים? וכאילו, וזה פשוט היה ממש לא נעים, ואת לא יודעת מה להגיד, וזה כאילו, וזה באולפנה שלך, איילה תמשיך לצייר, לשאת את הכאב, ולקוות שלפחות המאבק נגד סלילת הכביש שבו נפצעה יצליח.